חושד שנעשיתי בינוני. דווקא אחרי שכבר חשבתי שאני מתעלה באופן לא זמני. במציאות מורד זיכרוני אני אדם מעפרתי ולפער אני אשוב. הרוח המנשבת מבחירה בכל מצב שמנסה אני לשמוע על הגרוב. אני מקדים ומאחב את פעיליו. אני צריך כיוון מאיזון כדי לצאת מהניוון מינו ברוח נפש נשמה בין הרצון מעשייה בשוח מים אדמה בין העירה לאהבה. אתה צריך כיוון מאיזון כדי לצאת מהניוון מינו ברוח נפש נשמה בין הרצון מעשייה בשוח מים אדמה בין העירה לאהבה. שאין אמה לי להיות חופשי בלי לעשות כל מה שבא לי להתבקר בלי שאין טוטלי להתאבד על החלום באופן רציונלי למצוא צערנת בשגרת הריבית לשים תחפושת ותזכרת התכלית ליצור פאניקי פופ ולשמוע על הביט ושנתיים יקראו לזה המוזיקה יהודית כביי. כל הגלויות מנגעתי אפשר ליצור יודשת אפגניסטן וגרנד וילסון יותר מתחמשת. אני רוצה מיזוג אופך חפכים לבוד אבל בשביל שזה יהיה תענוג אני צריך כיוון איזון כדי לצאת מהניוון מינון ברוח נפש נשמה בין הרצון לעשייה בשוח מים אדמה בין העיר הלאהבה. אתה צריך כיוון איזון כדי לצאת מהניוון מינון ברוח נפש נשמה בין הרצון לעשייה בשוח מים באדמה בין העיר הלאהבה. הנפש לא פרארית כמו שחשבת שחסכת מברותי השני מתקווה עם הרבית של משכנתה. תזבן את הכוח שאת בלב עם המוח ואז תוכל להשתחרר ולזרום ולחלום. אתה צריך אשפוז חפוז אחינו אל תהיה שבוז תזוז מן העצבות אל השמחה מחיד אלו מהעשייה יוצא מתוך ההפיכה משני עבוד לגרירה. אתה צריך אשפוז חפוז אחינו אל תהיה שבוז תזוז מן העצבות אל השמחה מחיד אלו מהעשייה יוצא מתוך ההפיכה משני עבוד לגרירה. אתה צריך אשפוז חפוז שבוז, תזוז, מן העצבות על השמחה בחיד אלו מעשייה יצא מתוך ההפיכה עולם הזה עולם הבא.